שבת שלום לכולם, פרשת פנחס. משה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא ומבקש ממנו בקשה אחת. אני הולך למות, אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ואני מבקש, יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, איש על העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם. אני מבקש שיהיה מנהיג ראוי שיחליף אותי כדי להנהיג את העם המופלא הזה. רגע אחר כך פתאום הפרשה עוברת לסיפור אחר, out of nowhere, לא קשור בכלל לפרשה, והאמת שבכלל לא קשור לספר במדבר, ומדברת על כל פרשת הקורבנות שעם ישראל צריך להביא בבית המקדש בחגים ובמועדים. מה זה קשור בכלל? תשמעו רש"י. רש"י אומר את הדבר הבא. מה אמור למעלה? למה יש את פרשת הקורבנות? יפקוד השם, אמר לו הקדוש ברוך הוא, עד שאתה מצווני על בניי, צווה את בניי עליי. אומר רש"י, תשמעו מה היה שם, וזה כל כך מדהים. משה פונה לקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, אני הולך עכשיו, אל תשכח את עם ישראל, תן להם מנהיג טוב. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אני לא אשכח את עם ישראל, אבל תבקש מהם שהם לא ישכחו אותי, שהם ימשיכו לבוא לבית המקדש, שהם ימשיכו להביא את הקורבנות. אולי אנחנו צריכים לחשוב על זה דווקא בימים האלה. אנחנו מתחילים את שלושת השבועות, י"ז בתמוז, ימי חורבן. ולפעמים אנחנו חושבים על מה קרה לנו, על החורבן שקרה לנו. אולי נחשוב על, במרכאות כביכול, מה קרה לקדוש ברוך הוא. כמו שאנחנו מתגעגעים אליו, ככה הוא מתגעגע אלינו. זאת אהבה דו צדדית. אנחנו מבקשים מריבונו של עולם, תראה את החורבן, אל תעזבנו, אל תשכחנו. והקדוש ברוך הוא פונה אלינו ואומר לנו, ואתם אל תשכחו אותי. אני חושב שזו המשימה הגדולה של בני עקיבא בעולם. להחזיר את כולנו לקרבה הזאת, לאהבה הגדולה הזאת, של עם ישראל לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא לעם ישראל. שבת שלום.